الذي تحبه גם קיסריה ולדעתי גם ב... זה ירוץ הרבה יותר משני מופעים. כן, ברור, ברור. אבל... תעביר. כן, כן. קיסריה, אני סולטן, שזה בכלל לא בריכה. וגם אין שם סולטן. סולטן, אז מה? שאלו את השם. זאת הייתה הבריכה של הסולטן, אפשר לטבוע שם כמה פעמים. אולי בגלל זה סגרו אותה. לא עדיף. כן. ואללה, התחיל שם. יאללה, זה כל בוקר. להחליר איזה מילה נהדרת. נכון, כחובש, כל חובש מתאים להחליר. ולהפליר? אותו דבר, לא עושה את זה. לא, וזה לא עושה את זה. להפליט, אבל יש. להפליט, זה נגד. נגד מי אדם בעיקר. כן. למדנו כחובשים משהו, אתה יודע, בצורה. אז אני לא יודע מה היום, אבל... פעל, אני נתחלת את מלחד. להפליטייה ב... למטרה. תזוטים, תזוטים. תזוטים, כן. תזוטים, כן.